גדלתי בבית עני מאוד, על פת לחם, לא היה לנו ממש כלום. בחיים לא זוכר שלקחו אותי לחנות לקנות לי, אפילו בר מצווה לא עשו לי. הייתי לוקח לחם עם מרגרינה ומלח ופלפל. אז מרוב העוני זה גם פגע בלימודים. אז אני הפסקתי ללמוד בכיתה ו' ונזרקתי לרחוב, ואף פעם לא נהניתי מהלימוד. מאחר וגדלתי בבית עני, מאוד עני, תמיד מה שבן אדם סובל, הוא רוצה לתקן את זה. התחלתי בהתחלה, הייתי הולך בית ואוסף מוצרי מזון. ברוך השם, שם זיכה אותי, עשיתי חסדי נעמי לפני 40 שנה. אני מעסיק שם כל יום 60-65 עובדים, 30-40 שנה אותו עובדים במסירות נפש. אנחנו נמצאים פה במשאית החלוקה, משאית קירור, לקראת חג השבועות הבא עלינו משמש ובא. התארגנו קצת בשביל אנשים מעוטי יכולת, בשביל ניצולי שואה וכדומה. לפני 3 שנים, לצערי, הכליות הפסיקו לעבוד, ונהייתי מטופל בדיאליזה. זה 4.5 שעות לשבת על מיטה בלי לזוז, הידיים שלו קשורות. פשוט מחליפים את הדם עשרות פעמים, והגוף מתכווץ. אז הייתי מהדיאליזה בא הביתה. הייתי ילד מופרע ועצלן. אני בחיים לא קיבלתי תעודה, וגם תעודה עולה לירה. עד שבא כל לוי יצחק של פנסיונרים, ושם קיבלו אותי בספר פנים יפות, האירו את עיניי, שמחו אותי. התחלתי לחיות. מהדיאליזה ישר לשם אני הולך. כל בוקר כשאני רואה את הרב יוסף כהן מגיע עם האוטו שלו אחרי הטיפול דיאליזה, ואז הוא מדדה עם הליכון את כל העלייה. הוא מגיע עייף, הוא מותש, הוא בקושי יכול לשתות כוס מים. שעבר טיפול דיאליזה מאוד קשה. הוא יושב בשיעור, ואז הוא מנמנם ומתעורר ושואל שאלות. הוא הרוח החיה של השיעור אצלנו. הוא נותן חיות בשיעור, הוא מאיר פנים למגידי שיעור, הוא נותן את עצמו לשיעור, ואיך שבסיום השיעור הוא תמיד ניגש, ואומר איך הדבר הזה נותן לי חיים, הוסיף לי חיים. הלימוד ממלא את החלל, עושה נעימות. אתה מרגיש שיש לך בשביל מה לחיות. זה נותן לך חיות חדשה. מפה אתה מתחיל לחיות. פה אין לך טעם בחיים, יותר תהנה עם הנכדים, יותר תהנה עם הילדים. כמו רב יוסף, אני רואה את עשות הפרחים שכל אחד זה סיפור חיים לפני עצמו. כמה אנשים פונים אליי ואומרים לי, תשמע, הצלת לנו את הסבא, הצלת לנו את האבא, לא היה לו חיים, יש לו חיות עכשיו. ובהזדמנות זאת אני קורא לכל הפנסיונרים, תבואו, תהנו, אתם לא יותר עסוקים ממני. 300 טון סחורה, עכשיו קיבלתי 28 משטחים של בגדי חורף וחלוקה לילדים. זה הפעילות עצומה. כל חודש 1,000,000 שקל. זה מה שאני צריך למצוא כל חודש, ואני הולך לכולל. הכולל תפארת לוי יצחק, היא כל הזמן פונה ואומרת, מה עוד אפשר לחדש? אולי תעשו עכשיו טיול, אולי עוד סעודה, אולי עכשיו תיקחו את הילד אנשים למערת המכפלה. מלווים אותך לאורך כל הדרך. הרב לב לויוף לקח את כל הזקנים האלה ועשה גדולות ונצורות. לרב לויוף שהצליח בכל מעשה ידיו, שיהיה לו נחת מכל יוצאיך לצו. אין מחיר ואין תקציב לחסד הגדול שהוא עושה איתנו. אני רוצה לברך אותך, הרב לויוף, ואני רוצה לברך את הנהלת הכולל. שיהיה לכם סייעתא דשמיא, תמשיכו להצליח. הבתים שאתם בונים, המשפחות שאתם בונים, התורה שאתם נותנים בעולם, החיות שאתם נותנים לאנשים, זה דבר שאין לו אח ורע.